את המברכים למארגנים ובעיקר לנאור כל הכבוד וטוב לראות שאכפת לכל כך הרבה אנשים. יעלו ויבואו פאנל ארבעת המדענים שלי, דוקטור מאיה נגב מאוניברסיטת חיפה, פרופסור יואב יאיר מהמרכז הבינתחומי, פרופסור קולן פרייס מבית ספר פורטר ודוקטור נטע ליפמן. בבקשה. אז בזמן שמתכנסים, אני כבר כמה זמן מנסה להביא את השר לאיזשהו אירוע בחנוכה, והגעתי למסקנה שדרך לעשות את זה, זה באמת דרך המורשת. אז אנחנו לקראת פתיחת חגיגות חנוכה, כמו שקרן קמת הצליחה לנכס את נושא ט"ו בשבט, אני חושב שחנוכה זה ודאי החג של ההתייעלות האנרגטית, וכל אחד צריך לחשוב איך אנחנו מפכים את זה לנושא לאומי, מורשתי, ולא רק סביבתי, סתם אני אומר. אבל יש לנו פאנל מצוין, ואני לא רוצה לגזור מזמנם. אני חושב שזה יפה שאנחנו מתחילים עם הנושא המדעי, ואני תכף אשב, יש מיקרופון שעובר ביניהם, אגב? אז... שומעים? נהדר. בתקופה כזו, בוא נגיד, מורכבת מבחינת המצב המדעי, כלומר, חשבנו שכבר עברנו את כל הוויכוחים בוא נגיד, גל הסקפטיות שכל כך הפריע להתקדמות, ואז לכאורה דברים חזור אחורנית. אז לכן יפה שפתחו במדע, וגם יפה שהקהילה המדעית בשנה האחרונה באמת התגייסו. אוקיי, בסדר. אז לכן יש לנו ארבעה אנשי מדע מצוינים, וכל אחד יציג בחמש דקות נושא מדעי שהם חשבו שחשוב שאתם תדעו, עדכון למעשה. אני אשאל שאלות, וזו גם תהיה הזדמנות שלכם לפנות עליהם בשאלות, כדי בעצם לחשוב יחד על האתגרים המדעיים הקשורים במאבק הכולל. בבקשה, אז נתחיל מפרופסור יאיר. אנא. שלום לכולם. טוב, האמת היא שאני חושב שהקהל די יודע את העובדות המדעיות, וגם קולין תיאר אותן בקצרה בברכות שלו. מה שאנחנו רואים זה מה שחשבנו שיקרה, ואנחנו מסתכלים על העתיד, והעתיד לא ורוד, רחוק מכך. והאמת היא כשמסתכלים באמצעות הכלים שיש לנו כיום, מודלים מתמטיים משוכללים, אז הפרדיקציות שאנחנו נותנים גם לתרחישים השמרניים ביותר, הם כאלה שיהפכו את התנאים למרבית תושבי כדור הארץ לבלתי נסבלים. אני לא יודע כמה מכם ראו את ויינט הבוקר, או מה שאני קורא סיינטיפיק ידיעות, אבל הייתה שם ידיעה שציטטו משהו שאמר סטיבן הוקינג אתמול, כנראה בהקשר לקופ 23, והוא אמר שהמין האנושי צריך להכניס לתוך החישובים שלו את האפשרות שהוא יצטרך לנטוש את כוכב הלכת ארץ תוך 600 שנה, משום שהם כמובן ציירו את זה בצורה מאוד מאוד דרמטית עם כדור הארץ בלהבות. בעיניי זאת הצהרה חשובה, אבל היא משיגה אפקט הפוך, משום שלפעמים התחזיות שלנו, מדויקות ככל שהן, נופלות על אוזניים ערלות ואטומות של הציבור הרחב, משום שהוא לא יכול להכיל אותן. קשה לדבר על אנשים על הטמפרטורה הממוצעת בתל אביב ב-2050. זה לא אומר כלום, גם אם אני אוכיח לכם באותות ובמופתים שהמודלים המתמטיים שאנחנו משתמשים בהם לחיזוי אקלימי הם מדויקים, משחזרים היטב את האקלים הקודם, ולכן הם מאוד מאוד אמינים בתחזיותיהם, לא רק לתל אביב אלא לכל המזרח התיכון. אנשים קשה להם לקחת החלטות בהווה על סמך מה שנתפס כבעיה של מישהו אחר אי שם בעתיד. יצא סקר שהתפרסם השבוע בעקבות פרסום ה-National Climate Assessment Report הרביעי של ממשלת ארצות הברית, שמפרסמת לציבור האמריקאי את האמת המובנת והלא נוחה, כמו שאמר אל גור, באמת לא נוחה, זה ששינוי האקלים בארצות הברית נגרם בעטייה של הפעילות האנושית. הוא קורה כאן ועכשיו, לא באיזשהו עתיד, וסקר שהניו יורק טיימס מראה שתי עובדות שאני קשה לי לפענח אותן, אבל אולי זה עניין לפסיכולוגיה. מרבית אזרחי ארצות הברית מאמינים למדענים ששינוי אקלים מתרחש כאן ועכשיו וכנראה
תוצאה של פעילות אנתרופוגנית. רק 5% מהנשאלים סבורים שזה ישפיע עליהם. זה קורה למישהו אחר, באיזה מדינה אחרת בארצות הברית, לא איפה שאני נמצא. עכשיו, הסקר הזה היה כנראה לפני הרווי ואירמה והשריפות בקליפורניה, ויש פה איזשהו דיסוננס קוגניטיבי שהשורשים שלו לדעתי נעוצים במקום אחר לגמרי, וזהו קרב על התודעה שמתחיל, ובפרט בישראל, במערכת החינוך. וזה משהו שחבר הכנסת חנין לא הזכיר אותו בין ארבעת הדברים, ואנחנו כבר שם, בית ספר פורטר, בית ספר קיימות בבין תחומי, חוגים למדעי הסביבה בחיפה, בירושלים, איפה שיש, אנחנו מכשירים אתכם, את הדור הבא של הסטודנטים, אבל מרבית הציבור בישראל מתחנך במערכת החינוך היסודית ובתיכון, ושמה, אתם תופתעו לגלות, מדברים מעט מאוד על שינוי אקלים ועל הגורמים לו, ואני רוצה לסיים את דבריי באיזושהי תיאור של חוויה שאני חוויתי באופן אישי. אני הייתי יועץ לספר גיאוגרפיה בחטיבה העליונה, שיצא בהוצאת מתח, המרכז הטכנולוגיה החינוכית, ולפני 3 שנים אני מקבל מייל בהול מהנהלת מתח, משום שהתפרסם איזושהי כתבה או פמפלט אפילו בערוץ 7 ובעיתונות שנלוות אליו, בחוגים ידועים, שתוקף את האמירות המדעיות בספרי הלימוד של מערכת החינוך הישראלית, שהם, האמירות האלה הן כמובן מבוססות על מדע של מדענים כמונו ומדענים בינלאומיים ועל דוחות ה-IPCC, והקרב הזה של למשל מכון איאן רנד ומכונים אחרים של מכחישי ומפקפקי, ואתה אמרת אלון בצדק, הנה הם עוד פעם הופיעו כשחשבנו שכבר הבסנו אותם, והקרב על התודעה מתחיל שוב, והמערכת החינוך היא המקום הראשון שבו צריך לנהל אותו, ואני חושב שאנחנו צריכים לשים לב כמדענים, עכשיו שעלינו על המגרש והפשלנו שרבולים בקרב על התודעה הציבורית בישראל, לדבר גם על מערכת החינוך הישראלית, יש שם הרבה עבודה לעשות. אני הייתי בכמה בתי ספר ששמעתי מורים מדברים על הסוגיה של שינוי אקלים כעל סוגיה תיאורטית שהמדענים עוד לא החליטו לגביה, ו-anyway, אין לזה נגיעה אישית ישירה לחיים של התלמידים, וזאת בעיניי טעות איומה. תודה רבה. אנחנו כמובן נחזור אחר כך ליואב, אבל נעשה גיוון מקצועי, נצא פסק זמן מהפיזיקאים ונדבר, ניתן גם מגוון מגדרי, ואולי דוקטור מאיה נגב, מומחית לבריאות וסביבה, תפתח קצת. אז תודה רבה על ההזמנה. אני אצג את הצד של הבריאות ובעצם איך כל זה משפיע עלינו במונחי בריאות של תחלואה תמותה. מדעני בריאות הציבור בעולם היום תמימי דעים ששינוי אקלים הוא האיום הגלובלי הגדול ביותר על בריאות האדם בעולם. ולמעשה הם כל כך מודאגים שהם חושבים ששינוי אקלים עומד לאפס את כל ההישגים הגדולים של בריאות הציבור ב-50 השנה האחרונות, מבחינת הקטנת תחלואה ותמותה עודפת בעולם השלישי ובכלל, כולל מחלות מדבקות, כולל תת תזונה. וכל זה קורה כבר עכשיו. אנחנו יודעים שיש 50% של עלייה באירועי קיצון אקלימיים מאז שנת 2000. כבר 5 מיליארד אנשים על כדור הארץ נחשפו לאירועי קיצון, ובסך הכל קיפחו את החיים 500,000 עד היום. והקהילה המדעית בבריאות מודאגת ממספר רב של נושאים, אני אציין כמה מהם. באירועי קיצון אני אציין גלי חום, כי זה משהו שגם אנחנו סובלים ממנו. בעולם היום כבר פי 3 יותר אנשים סובלים מגלי חום מאשר משנת 2000. שנת 2000 50 מיליון נחשפו, עכשיו 175 מיליון נחשפים. כמובן שהפגיעה העיקרית היא באוכלוסיות הכי חלשות והכי עניות, וזה מאפיין שינוי אקלים בכלל. מי שפולט ומזהם זה מדינות הצפון הגלובלי. מי שסובל ומשלם את המחיר הכבד בכל התחומים, כלכלי, חברתי ובריאותי, זה הדרום הגלובלי. ואנחנו רואים שגלי חום פוגעים בעניים בעולם וגם בישראל. אנחנו כולנו מאזנים גלי חום במזגן, אבל גם בישראל יש אנשים שאין להם גישה למזגן, והשפעה
יכולה ממש לגרום להם לתחלואה, ועד, כולל שבץ, תקפי לב וכולי, ועד מוות. וכמובן שבמדינות אפריקה המצב עוד יותר מדאיג בהקשר של גלי חום. נושא נוסף שהוא על הפרק הוא הנושא של תת תזונה. אנחנו היום רואים עלייה במספר האנשים שסובלים מתת תזונה בעולם, למרות כל המאמצים, חלק מזה קשור אולי לגידול אוכלוסין, עוד נושא חשוב, אבל חלק בהחלט קשור לשינוי אקלים. אנחנו רואים שעלייה במעלה אחת מקטינה את יבולי החיטה ב6%, את יבולי האורז במשהו כמו 9%, וזה המקור העיקרי של פחמימות להרבה מאוד אנשים בעולם. שינוי אקלים גם פוגע בדגה, ודגים הם מקור העיקרי לחלבון למיליארד אנשים בעולם, לחלבון, לבי-12, לאומגה 3, ככה שהפגיעה באיכות התזונה ובאיכות החיים, וכמובן בהתפתחות ילדים, תהיה משמעותית. עבודת כפיים, רובנו אמרנו מאזנים במזגן, אבל מי שעובד בחוץ לא יכול להיות במזגן, והפריון של עובדי כפיים יורד כשהטמפרטורה עולה. בממוצע בעולם הפריון כבר ירד ב5%. באפריקה מדברים על 30% של ירידה בפריון בתקופות של גלי חום. ואנחנו לא מדברים רק על הבריאות התעסוקתית של העובד, אלא גם על הפריון הכלכלי, כי כולנו יודעים שכלכלה קשורה לבריאות. גם ברמת העובד, מאוד לא בריא להיות אני, יש קשר ישיר בכל המדינות, וגם ברמת המדינה. נושאים נוספים על הפרק, עלייה בזיהום אוויר, עלייה באלרגנים שקשורים לעלייה בתחלואה כרונית, לבבית, נשימתית, ועוד הרבה גורמים ששינוי אקלים מדאיג את מדעני העולם בגללם, ובהחלט קוראים לפעולה. דברים שאני אומרת מבוססים על דוחות של הלנסט, שזה עיתון בין שני המובילים בבריאות בעולם, דוח מדענים שמכל העולם שבעצם עושה תהליך מקביל להסכמי פריז ועוקב אחרי ההשפעות והמודיפיקציות, והמסר העיקרי שלו הוא שבריאות הציבור כבר נפגעה, והפגיעה צפויה להיות הרבה הרבה יותר אקוטית ומשמעותית בשנים הקרובות. את נטה, כי אני רוצה לומר ש במשך שנים אני חבר באגודה הישראלית לאקולוגיה, ארגון חשוב שבעצם מאגד את כל מדעני הסביבה, ובעשור האחרון הגוף הזה עובר מגוף שמקיים כנס חשוב, אבל כנס סטרילי רגיל פעם בשנה, לגוף שעושה הרבה מעבר לזה, ובאמת מגייס את הידע והמחויבות של הקהילה המדעית, ונטו עושה דברים מדהימים, ואני באמת רוצה לברך אותה, והיא הדוברת הבאה שלה. עכשיו גרמתי להסמיק. תודה, תודה שהזמנתם אותנו, הזמנתם אותי. אני כבר מתנצלת שאני אצטרך לצאת עוד רבע שעה, כנס לעמותה למדעי הים, שאני צריכה להיות בחיפה עוד שעה וחצי. אני חושבת שגם קולין בדברי הפתיחה שלו, גם פרופסור יאיר וגם דוקטור נגב, כולם דיברו על הבעיות שהן בעיות אקוטיות. המדענים יודעים את זה, המדענים מפרסמים את זה בלנסט, בנייצ'ר, בסיינס, באינביירמנטל, וואטאבר. אבל הם מפרסמים את זה בשפה מדעית. התחלתי קודם לרשום כל מיני מונחים מדעיים שכל אחד מהם אמר את זה, והם מפרסמים את זה בשפה שלא נגישה לכולנו, לא ברירה לכולנו עד התומה, אנגלית, כי שם באמת, שם מתרחש, זו הזירה שבה מפרסמים ובה מתקדמים. אני חושבת שהאתגר הגדול של מדעני ישראל זה להוציא את המדע הזה החוצה, לתת לנו את הכלים להבין כמה קריטי, באיזה מצב אקוטי אנחנו נמצאים מבחינת שינוי אקלים, איך זה משפיע עלינו ברמה של הכיס, ברמה של הבריאות, ברמה של המזון, ומה אנחנו יכולים לעשות הן כאזרחים, וכמובן כממשלה. זאת אומרת, המדענים גם צריכים לספר את זה לציבור הרחב, וגם להושיט יד לממשלה ולנסות לסייע לה בכל דרך אפשרית. יש לנו את המחקר, הוא פורץ דרך, אנחנו מקבלים עבורו מענקים וגרנטים ומפרסמים ופרסים, אבל המדע הזה לא שווה דבר או לא שווה מספיק אם אנחנו לא מביאים אותו הנה לממשלה. אז גם קריאה למי שיצא, ויש מספיק גם נציגים בכירים מתוך הממשלה פה, תעזרו בנו, במדענים. ראיתם את הסרט,
לא היה פשוט בהתחלה לשכנע המדענים גם לעמוד בסרט, וגם להגיד להם בואו תקראו לממשלה, בואו תבואו לוועדות, בואו תהיו חברים, אבל הם פה, הם איתנו, הוצאנו עצומה שקוראת למדעני הסביבה והאקלים של ישראל להצטרף אלינו. תוך פחות משבועיים קיבלנו 517 חתימות, ועברתי עליהם, אין שם פייק מדענים. ועוד איך שאנחנו באמת עושים את זה, למרות ההערה הנכונה לסיינטיפיק ידיעות אחרונות של ויינט, בסופו של דבר כן, זה מה שהציבור קורא, ואם אנחנו רוצים שהציבור ישמע ויבין, אז אנחנו צריכים גם לפרסם וגם להיות נגישים בוויינט, או בכל, ברשתות חברתיות, או בתוכניות בוקר, ואני אסיים באמת עם סיפור אישי, כבר נגרנו בחינוך ותוכניות בוקר, אז באמת הוצאנו את הסרטון הזה לקראת ועידת האקלים, בכלים שלנו המאוד פשוטים וצנועים, אבל זה ככה תפס חזק ברשתות, והשבוע הוזמנתי כמעט כל יום לאולפן טלוויזיה להתראיין על ועידת האקלים ועל המדענים שרוצים לדבר. וסיפור אישי שקשור שתכף תבינו באמת למה קרה, הבן שלי האמצעי בכיתה ד' מאחר לבית ספר השבוע, הוא מאסס בפתיחה של הדלת, חושש מה המורה תגיד, תשלח אותו להרשמה, פותח את הדלת, המורה אומרת, או אורי, טוב שבאת, ראיתי הבוקר את אמא בתוכנית הבוקר מדברת על ועידת האקלים ועל משבר אקלים, בוא תשב, נדבר על זה, שיעור שלם, כיתה ד', בחור לוי רחובות, דיברו על שינוי אקלים ושינוי סביבתי. אני אומרת, רק בשביל זה היה שווה לשים את השעון ל-4:40 בבוקר, והוא כמובן איחר, כי בעלי היה צריך לפזר, אבל זה כבר עניין אחר. אז אני, אם אני אצא באמצע, אני מתנצלת שוב, אבל אם כל המדענים, או המדענים בדרך, או המדענים שרוצים להיות ויגשימו את זה יום מן הימים פה, בכל מוסד אקדמי אחר, אני קוראת לכם, מעבר לפרסומים פורצי הדרך, ומעבר לכל המדע המצוין שאתם עושים, כל הזמן תחשבו על איך אפשר גם להביא אותו אלינו, בשפה פשוטה, ברורה, אנחנו באמצעים המאוד דלים שלנו, ננסה לעזור. זהו, תודה. טוב, הדברי פתיחה הראשונים, הדובר האחרון, הוא באמת ראש בית הספר של פורטר ללימודי סביבה. אני רוצה לציין ולעלות על נס העובדה שבעצם שלושת הראשים האחרונים, כל אחד בתחומו הוא מומחה גדול, אפילו עולמי, בנושא שינוי אקלים. אולי זה במקרה או לא במקרה, אבל זה מזל מזלנו, ולכן זה לא בכדי שאנחנו יושבים פה, גם יש את פנחס שעושה רבות כדי להעלות את הנושא, וכל אנחנו, אתה ממשיך שרשרת של מומחיות, ואז לכן אנחנו רוצים לשמוע אותך. בבקשה, קולן פרייס. תודה, אלון. אז אני רוצה לדבר על נושא שמשאיר אותי והרבה מדענים ערים בלילה, וזה קשור באמת לדחיפות של העניינים של שינוי אקלים, וזה הנושא שאנחנו קוראים tipping points, שנקודות של אל חזור, שאם אנחנו עושים, מגיעים לאיזשהו סף, אז אנחנו משנים את האקלים באופן דרסטי ואין מקום לחזור משם. ויש לי כמה דוגמאות, אז תלוי בזמן, אבל הראשון זה גרינלנד. אנחנו מדברים על הקרחון שיושב בגרינלנד, שדווקא בקיץ הוא די קרוב לאפס מעלות הטמפרטורות שם, ואנחנו רואים האצה של המסע של הקרחון שם כל קיץ, וכמובן המים או הקרח שהופך למים זה נכנס לים ומשפיע על מפלס הים. בנוסף, שאין לנו את הקרח או יש המסע של הקרח, יש חשיפה של קרקע או מים שהם הרבה יותר קהים לעומת הקרח, ולכן זה בולע יותר אנרגיה מהשמש, מחמם עוד וגורם לעוד המסע, ויש איזשהו משוב חיובי שמאיץ את כל התהליך. אנחנו דואגים שאולי, ואנחנו רואים שבהתחלה, לפני עשור, זה היה איזשהו אפקט ליניארי, ויש האצה כל שנה של כמות המסע של הקרח. סך הכל יש 2-3 קילומטר עובי של קרח שיושב מעל גרינלנד, שזה שווה, אם כל הקרח הזה הולך, זה שווה ל-6 מטר עלייה במפלס הים בכל העולם. עכשיו, אנחנו לא חושבים שזה יקרה, מקווים שזה לא יקרה, אבל יכול להיות שנגיע לאיזושהי נקודה שכל התהליך הזה הופך להיות יותר מהר, יש האצה של התהליך, ואם הקרח הזה הופך למים, וזה כבר מתחיל, אבל אם הרוב הופך למים ויש עלייה של כמה מטרים בפני הים, אי אפשר לחזור אחורה. כדי לבנות את הקרחונים האלה לקח עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי שנים, וקודם כל צריכים לקרר את האקלים, צריכים ליצור שלג,
שאז נופל ומייצר את הקרח, ולכן סיכוי נמוך מאוד שנחזור למצב של קרחונים אחרי שהם נעלמים. עכשיו, זה גם יכול לקרות באנטארקטיקה, אבל שם אולי זה יותר יציב, אבל גם יכול להיות הפתעות שם. למשל, כמו שאנחנו שמים בלוק של קרח בשתייה שלנו, פתאום יש עלייה של מפלס השתייה שלנו. מה קורה עם המדף של הקרח באנטארקטיקה פשוט נשבר וגולש לתוך הים? יש גם שם 4 קילומטר של קרח מעל אנטארקטיקה, וסך הכל, אם מסתכלים על כל הקרח מעל היבשות היום, זה שווה ל-70 מטר עלייה של מפלס הים. עכשיו, זה לא הולך לקרות, אבל זה לא בלתי אפשרי. אם יש עלייה של 10 מטר של מפלס הים, כל הערים מסביב לעולם, לאורך החופים, הם מתחת למים, ואפשר לראות, לחשוב על איזה אסון יהיה. ולכן אנחנו לא יודעים כמה אנחנו קרובים לנקודה הזאת של אל חזור, יכול להיות שזה בעוד 5 שנים, עוד 50, עוד 500 שנה. אנחנו עושים ניסוי עם כדור הארץ היום, פעם ראשונה שיש גזי חממה בריכוזים כאלה, הריכוזים היום באטמוספירה הם הכי גבוהים לפחות 1,000,000 שנה, אם לא יותר, פשוט אין לנו עוד נתונים שהולכים אחורה יותר מ1,000,000 שנה, ולכן אין לנו שום מידע מעבר על מה קורה שיש ריכוזים כאלה באטמוספירה. אז הקרחונים זה דבר ראשון של עלייה של מפלס הים, אם זה קורה קשה מאוד לחזור בזמן. עוד דוגמה זה מה שאנחנו קוראים הפרמפרוסט, שזה אדמות קפואות בקווי רוחב גבוהים, בטונדרה, בצפון אסיה, בצפון קנדה, אלסקה, ששם הטמפרטורה כל השנה זה מתחת לאפס מעלות, ולכן הקרקעות קפואות. אבל אנחנו יודעים שיש הרבה חומר אורגני מתחת לפני השטח, ושזה, אנחנו רואים הפשרה שם, זה כבר רואים את זה באלסקה, אז החומר האורגני הזה הופך לגז מתאן, והמתאן יוצא לאטמוספירה, ויכול להיות שנגיע גם לאיזשהו טיפינג פוינט של איזושהי פליטה מסיבית של מתאן לתוך האטמוספירה, שמתאן זה גז חממה שהוא פי 20 יותר יעיל לעומת CO2 לכל מולקולה לבלוע חום, ולכן פתאום יכול להיות עלייה של הטמפרטורה של כדור הארץ כתוצאה מתוספת של מתאן, ולחזור אחורה אי אפשר. איך אנחנו ניקח את המתאן ונשים אותה בתוך האדמה שוב? ולכן הדאגה הגדולה של המדענים היום זה על הטיפינג פוינטס האלה. מה המרחק עד שנגיע לטיפינג פוינט, האם נגיע לשם, וצריכים לחשוב מה יהיה אם באמת אנחנו נעבור אחד מהנקודות האלה. אולי רק דוגמה שלישית, ואז אני אעצור פה, זה עוד דוגמה זה עם האמזונוס. לפני כמה שנים הייתה שם בצורת מאוד חריפה באמזונוס, שהייתה תמותה של שטחים די גדולים של הג'ונגל שם, יש כל כך הרבה ביומסה שם שמשתמש ב-CO2 בפוטוסינתזה, 2 מיליארד טונות של CO2 יוצאים מהאטמוספירה לתוך היערות גשם באמזונס כל שנה כתוצאה מפוטוסינתזה. אם כתוצאה מבצורת בעתיד ושינוי אקלים יש תמותה מסיבית של הביומסה באמזונס או בקונגו, כל ה-CO2 שהיה בתוך העצים נשאר בתוך האטמוספירה. ובנוסף לזה אנשים שורפים את היערות, במקום לשלם למישהו לקחת את העצים או לנקות את השטח, שורפים אותם. אז גם פה יש איזשהו טיפינג פוינט שאפשר די מהר להוסיף הרבה CO2 לתוך האטמוספירה, לשנות את האטמוספירה באופן דרמטי בזמן די קצר, ועוד פעם כדי לגדל את היערות גשם אנחנו רוצים מאות אם לא אלפי שנים, וקודם כל אנחנו רוצים את השטח ואת העצים. אז לכן אנחנו לא ישנים בלילה. טוב, אני רוצה שאלה לפרופסור יאיר קצר. אני שמעתי לא פעם שהדרך בעצם לחדור למודעות הישראלית היא דרך הנושא של מים ובצורות. מה המצב בפועל? האם היית אומר שאנחנו באמת רואים שינוי במשטר המשקעים בארץ? טוב, זו שאלה קשה ויש הרבה מאוד מחקרים, חלקם חדשים לגמרי, שמראים, לפחות מבחינת טמפרטורה, התחממות בחצי מעלה לעשור, ב-30 שנה האחרונות, מחקרים של ברוך זיו והדס טהרוני וגם של פרופסור פנחס אלפרט כאן, לגבי תמונת המשקעים, בישראל תמונה לא מובהקת של הפחתה, לא דרמטית עדיין, אם כי אם אני מסתכל על העשור האחרון, אני חושב שנדלקת פה איזה נורית
אזהרה מהבהבת. אנחנו רואים את זה לא רק בישראל, אגב, בכל מה שאנחנו קוראים המדיטרניאן בייסין, אגן הים התיכון, מפורטוגל ועד הלבנט המזרחי, עד עיראק, מגמה ברורה של התחממות והתייבשות. זה נובע להבנתנו מההתפשטות של תא הדלי, תא הזרימה המשווני צפונה, אם תרצו בתמונה המצוירת של התפשטות חגורת המדבריות לקווי רוחב צפוניים יותר, ואנחנו רואים את זה כבר בספרד, בפורטוגל, דרום איטליה, יוון, טורקיה וגם אצלנו. אז אני לא אומר אנחנו צריכים למדוד כל שנה ולהגיד חצי מילימטר פחות או יותר, צריך להסתכל על הטרנד, על המגמה, קו המגמה הוא התחממות והתייבשות, וכמו שאמרתי בהערה הראשונה שלי, המודלים שבהם אנחנו משתמשים לחיזוי קדימה מראים כמעט בכל תרחיש ריאליסטי שהמצב בישראל, בכל האזור, גם לשכנים שלנו שקרובים לידינו, מבחינת זמינות מים, הולך להיות הרבה יותר גרוע ממשהו עכשיו, ואנחנו חיים באיזושהי מין אשליה שהיא לדעתי קצרת טווח, שיש לנו מים, כי אנחנו מתפילים ויש לנו 5 מתקני התפלה ויש לנו 40 מיליארד מטר קוב כל שנה שאנחנו מתפילים, וזה יפתור לנו את הבעיות, אבל זה רק לטווח הקצר. וכשאנחנו מדברים על שינויי אקלים, מסתכלים על האיטיות, אבל הרציפות שלהם, התמונה בהיבט הזה לישראל היא לא טובה. היא לא טובה, ושוב, אני לא רוצה לעורר פאניקה ולהגיד, זאת אחת הבעיות שלנו כמדענים, שאם אנחנו אומרים, התחזית היא כזאת, מאשימים אותם שאנחנו אלרמיסטים, ומדברים על טווחים רחוקים, ואין ודאות שזה יקרה. אז אני רוצה להיות זהיר ולומר, יהיה יותר חם ויהיה פחות גשם. כמה בדיוק, להגיד 20% ירידה, 2 מעלות יותר, במרווח הטעות המצומצם שיש לנו, זאת התמונה לעשורים הקרובים. אוקיי, אז בעצם מי שעוסק בתחום הזה יודע שמהר מאוד מחלקים את המדיניות הציבורית בתחום האקלים לשני סוגים. יש את המיטיגציה שבעצם באה למנוע, בוא נגיד, פליטות כזה חממה ולייצב את הריכוזים של פחמן, ויש את האדפטציה שאומר, טוב, התחממות כבר יש, אנחנו שמענו עכשיו שיש איזשהו שינוי. הייתי רוצה לשאול מישהו מהפאנל, האם הקהילה המדעית היא בעצם מגויסת מספיק? הרי תופעות בינלאומיות, חשבנו גלובלי, עכשיו נשאל לפעול מקומי, ואני באמת הזדמנות פה לעשות איזה שאוט-אוט, נמצאת איתנו באמת דוקטור סיניה נתניהו מהמשרד המדענית הראשית שמובילה, אני חושב, את כל המאמצים של הממשלה בנושא של תוכנית אדפטציה, וטוב שיש לנו מדענית ראשית שמומחית גם לאנרגיה ושגם יודעת איך לקדם דברים, אבל הייתי רוצה לדעת על הקהילה המדעית, אם יש פה איזושהי זווית שיש לנו מה לתת, מי שרוצה. אז קודם כל אנחנו מכירים את הדוחות של ה-IPCC שבאמת יש שם את הדוח של מה עושים, את הקבוצה השלישית שעובדת על איך אנחנו עושים את המיטיגיישן ואדפטיישן, את הצמצום וההיערכות. בתחום של בריאות הציבור אז בהחלט המסר הוא מאוד, זה אפשרי וזה כדאי, והדוחות גם מבחינת נפח שלהם בהתחלה מתריעים על הבעיה וכל הנתונים המדכאים שנתתי, אבל אחר כך די מהר עוברים להראות שזה אפשרי, שזה עובד, שאפשר גם הערכות וגם הפחתת פליטות לעשות ולשפר משמעותית את בריאות הציבור. אני אתן דוגמה לכל אחד. מבחינת הערכות, בשנת 2003 גל החום הגדול באירופה שמתו בו על פי הערכות משהו כמו 70,000 אנשים, וזה במערב אירופה, במקום שהוא ממש לא אפריקה הרחוקה, והרבה מהם מתו בגלל שהיה להם חם מדי ולא היה להם את התשתית, את המזגנים, את העברור, את הבתים המותאמים. כעבור, זה הכניס את כל מערב אירופה למצב הערכות עם תוכניות הערכות לגלי חום בכל המדינות, ובראשן צרפת שהכי סבלה ממספר ההרוגים. אחרי 3 שנים היה גל חום נוסף, קצת יותר קטן, לפי הצפי, אם בתרחיש לא הייתה הערכות, היו אמורים לאבד את חייהם 6,000 אנשים, בפועל איבדו את חייהם 2,000 וקצת, זאת אומרת, הפחיתו בשני שליש
את התמותה, וזה על ידי באמת הערכות מאוד פשוטה ברמה של מודעות ותשתיות פשוטות בבית וחללים ממוזגים וכולי. עכשיו בהקשר של זה כדאי, אז בבריאות הציבור מאוד אוהבים לדבר על co-benefits, מה שכל אתכם קוראים לו win-win, משהו שאנחנו מרוויחים ממנו פעמיים. והיום האמירה מאוד מאוד ברורה היא ל-transition to low carbon economy, שגם מפחית זיהום אוויר שפוגע לנו בבריאות, כולנו יודעים, גם מפחית את שינוי האקלים, וגם אנחנו עוברים לתחבורה פעילה, לפעילות גופנית, שכמובן תורמת לבריאות של כולנו במצב, באורח החיים היושבני שלנו. ויש היום כבר כן הרבה מחקרים שמראים שזה אפשרי ושזה כדאי, והם מפורסמים, וזה נמצא. אני רואה שנטע מסתכל את השעון כדי לא להחמיץ את הרכבת. את רוצה להוסיף משהו באופן כללי לדברי הסיכום? כן, תודה. אני חושבת שהדוגמה של צרפת היא דוגמה מצוינת, כי הנה באמת מדענים יצאו ואמרו, תראו, זה המצב, בואו נערך בהתאם, וזאת אומרת, קל לנפלף במספרים, להגיד, יכלו לקפח את חיים 6,000 איש ונהרגו, קיפחו את חיים בסופו של דבר למצער, רק 2,000, זה אולי מספרים, נסו לסדר את זה באוטובוסים, תקבלו סדר גודל של הערכות של באמת כמה, בכמה מדובר וכמה קטסטרופלי המצב, ובאמת עם הערכות מוקדמת אפשר לצמצם את זה. אני מודה לכולם ובאמת באמת מצטערת. אני רוצה להגיד משהו שאולי ישמע קצת קונטרוברסלי לגבי המהירות של האדפטציה והמיטיגציה, זה גם מדבר ומתכתב עם מה שקולין אמר על טיפינג פוינטס. ואני אגיד את המשפט הבא, לפעמים אני חושב שאולי כדאי שהיינו קצת יותר כמו סין, מבחינת המהירות וההחלטיות שבה הממשל הסיני מבין שהוא צריך להגיב כאן ועכשיו לקטסטרופה הסביבתית שהוא חווה. כי יצא מאמר ב-Environmental Research Letters, עכשיו, השבוע, שהראה שסין ב-2013 איבדה 1.2 מיליון תושבים שמתו ממחלות שקשורות לזיהום אוויר, ואמרו על האוויר בדלי, שהוא כמו את הגזים, השבוע הזה התפרסם בניו יורק טיימס, לנשום את האוויר של דלי זה כמו לעשן 45 סיגריות ביום. אז ממשלת סין, הנשיא הנוכחי, ששם שני יעדים, ואחד מהם זה להילחם בשחיתות, והשני, מדיניות סביבתית, דקרבוניזציה, או לפחות הקדמה של היעדים שסין קבעה לעצמה בהסכם פריז, להזיז את זה קדימה. אין להם זמן, הם מבינים את זה. הם מבינים את זה, אז אפשר להגיד, טוב, זה משטר חצי טוטליטרי, הנשיא פוקד, יש רגולציה, המנגנונים המדינתיים אוכפים את זה, והולכים לכיוון הזה של מיטיגציה מוחלטת ככל שהם יכולים. 80,000 בעלי מפעלים מזהמים נטבעו פלילית בשנה שעברה בסין. They mean it. זאת אומרת, הם אומרים והם הולכים לעשות את זה, ואני מאמין שהם יעשו את זה. אולי זה טיפה מאוחר מדי, אבל אתה מסתכל על ה-AQI, במפות האלה הממוחשבות, ה-Air Quality Index בסין, זה הכל כתום או אדום. אתה לא יכול לנשום אם אתה גר בסין. אני לא רוצה שנגיע למצב הזה, שבישראל חלילה לא נוכל לנשום, או ששינוי האקלים יהיו כאלה שכבר שום מיטיגציה לא תוכל לעזור. הזמן לפעול הוא כאן ועכשיו, ודרך הרגולציה, לדעתי לא צריך לחכות, ולא צריך להתחשב בלוביסטים בכנסת, והממשלה צריכה להיות הרבה יותר קשוחה בהיבטים האלה. ואני חושב שחלק מהפעולה הוא לא רק ברמה הממשלתית, אלא ברמה העירונית, כמו עיריית פריז, עיריית לונדון, שקבעו שבתוך תחומי השיפוט העירונים שלהם, משנת 2030 לא נכנסות מכוניות מונעות בדלק. הלוואי שראש עיריית תל אביב וראש עיריית ירושלים ירים את הכפפה ויגיד דבר דומה, כאן בישראל, משנת 2035-40, ניתן איזה 15-20 שנה לאדפטציה, אבל קובעים רגולציה, לא נכנסים יותר לתל אביב עם רכבים שהם לא חשמליים וכדומה. נשמע הזיה, נשמע בדיה, אני חושב שזה בהישג ידינו, עם לחץ ציבורי שלנו, כמדענים וכארגוני סביבה, לגרום לממשלה לעשות את זה. יפה. אני מסתכל על הקהל, ואני רואה באמת כל כך הרבה אנשים חכמים, אז לכן אני אשאל שאלה אחרונה, ואז נפתח את זה לשאלות. אני רציתי לשאול את השאלה הבאה, הרי אנחנו עכשיו
מקיימים את הכנס הבינלאומי על האקלים, הקופ, ובשנה שעברה 42 מדינות התכנסו והכריזו על יעד של אפס פליטות או 100% אנרגיה מתחדשת עד שנת 2040 או משהו כזה. שאלה, האם אצלנו יש חסמים או יש איזושהי מניעה לכך שגם מדינת ישראל תצטרף למועדון האופטימי הזה? מי שרוצה להתייחס לשאלה הזאת? חסמים לא חסרים בישראל, והכל נובע לדעתי משורט טרם. אנשים מסתכלים על הטווח הקצר. בגלל זה, לא רוצה לשים אף ועד עובדים של שום חברה כזו או אחרת, אבל המריבות האלה, וגם השר אמר את זה בדבריו, חסמים פנימיים עקב פעולתם של משרדי ממשלה אחרים שהם לא משרד להגנת הסביבה, הכל נובע מתוך ראייה קצרת טווח. אני לא אגיד לקדנציה הבאה, לעשור הקרוב, אבל בטח אין פה ראייה קיימותית לדורות הבאים. ואני חושב שהייתי רוצה לראות באמת, כמו שבארצות הברית יש סרטון ויראלי של איזה בחור, אני חושב שזה מניו מקסיקו, שהגיע אפילו עד הקונגרס, והוא אומר, it's my generation, זה הדור שלי שישלם את המחיר על האיטיות בפעילויות של המקבלי החלטות עכשיו. אוקיי. יש זכות לדורות הבאים להשמיע את קולם, אני רוצה לשמוע את זה הרבה יותר, בסיוע של מדענים כמונו, אבל לעמוד על זכותם לחיות במדינה נאורה, מתקדמת, שאומרת ומקיימת אוקיי. את מה שהיא רוצה. אני רוצה עכשיו לפנות לציבור, אנחנו נעביר לקהל, יש פה אחת, שתיים, דני. תציג את עצמך קודם ותעמוד כדי שישמעו ככה, בצורה מכובדת. כן. לא שאתה צריך לנאום, אבל... תמיר, אני רציתי להגיד שאני יושב פה ומקשיב, ובאמת מוטרד ממה שאני שומע, בעצם ממה שאני לא שומע. מדברים בעיקר על פליטות גזי חממה, על התעשייה, ולא מדברים על 50% השני בכלל, חוץ ממילה ראשונה שאתה אמרת בהתחלה, על משק החי. משק החי הוא אחראי ל-50% מגזי החממה. אני סתם לפני הוועידה הזאת ישבתי והסתכלתי קצת, אז 37% מפליטות המתאן, שהוא, כמו שאמרת, הוא פי 23 מ-CO2, 65% מתחמוצות חנקן, שהם פי 300 כמעט מ-CO2, ולא מדובר רק על עניין של גזי חממה, מדובר על קיימות, מדובר על קרקע שמשק החי צורך כל כך הרבה, מדובר על מים שהוא צורך פי 44 יותר, מדובר על ירות הגשם, ש-91% מכריתת ירות הגשם זה בגלל... אני חושב שכולנו, לא כולנו, אבל פאול מקארטני אמר פעם שהכישלון הגדול של התנועה הסביבתית זה הסירוב להכיר בקשר בין צמחונות לקיימות. מה ההצעה שלך? אנחנו מדברים כמה קשה, כמה קשה זה יהיה להפסיק את ה-CO2, כמה קשה זה, האם אנחנו עכשיו יכולים להפסיק לגמרי את צריכת האנרגיה? אנחנו לא יכולים, לא יכולים להפסיק לנסוע, אבל אנחנו כן יכולים את משק הבשר, משק החלב, מיד להפסיק, מחר בבוקר אתם מפסיקים, וגמרנו, 50% הלך. טוב, בבקשה קולן. אוקיי, אז קודם כל אני מסכים איתך שזה לא צריך, אתה מקשיב, שלא צריכים לטפל רק ב-CO2, הבעיה שזה רוב הבעיה, של גזי חממה בכמויות, לא ביעילות, אבל כמויות זה CO2, אבל כמובן מתאן, N2O, CFCs, אוזון, כל האלה הם גם גזי חממה, הרבה מגיע מחקלאות, קשור לדשנים, גידול של אורז, פרות, הכל, כמובן צריכים לטפל בזה גם. אף אחד לא אומר שלא צריכים להסתכל על החקלאות ומה אנחנו אוכלים ולא לטפל בזה, והאמת היא שהיום יש כאלה שאפילו אומרים שאולי כדאי להתחיל עם מתאן, מפני שהזמן החיים של מתאן זה רק אולי עשור, רק עשור או 20 שנה באטמוספירה, לעומת מולקולות של CO2 שזה 100 שנה. אז אפשר לטפל בבעיה די מהר אם לוקחים את המתאן, אם זה מהמזבלות, מהפרות, מאורז, מוצאים את זה באטמוספירה, אבל עובדים בכל התחומים האלה. אז אני לא חושב שמישהו מזניח את החקלאות ואוכל. לפני שתתחיל דני, אני רק רוצה לומר, לא סליחה, זה לא שיחה. אני רק רוצה לציין שהדוח של ה-FAO שדיבר על ה-Long Shadow Beef דיבר על 17%. אני לא יודע איפה 50% בא, זה הרבה, מה שלא יהיה. בבקשה דני. דני מורגנשטיין. אלון, הייתה לך שאלה מצוינת ליואב, אבל היא פוספסה.
מדינת ישראל מתייבשת, חברים יקרים, אנחנו חיים 10 שנים באשליה שיש מים ואפשר לבזבז, משום שאנחנו מטפילים לטירוף מי ים, מבזבזים אנרגיה, דלק פוסילי, כדי להפוך מי ים למים טפלים. אמנם קולי נבטיח לנו שאולי ישפכו עלינו הקרחונים של אנטארקטיקה וגרנלנד, ואז יהיה לנו מספיק מים. זה, קודם כל זה לא יגיע אלינו, אבל אם זה יגיע, הבעיה בינתיים היא שאנחנו מתייבשים, כמויות הגשמים יורדות משנה לשנה, מקורות המים במאגרים, באוגרי המים יורדים, וחברים יקרים, אם לא נתחיל היום לחסוך במים, לא יהיו לנו מים. יופי, תודה אנחנו רבה. אנחנו מתייבשים. השאלה הבאה, אני רואה, בואו ניתן ל... אחת, אוקיי. אני אשתדל להגיע לך, בינתיים זה איפה שנועם מביא את המיקרופון. שלום לכם, אני אגב, שמי דוקטור פרי לבון, מוסד שמואל נאמן בטכניון. שלום יאיר. אני אתייחס למשהו שאתה הזכרת יאיר לפני כמה דקות, זה לא הנושא לשיחה עכשיו, אבל היות והזכרת את הדורות הבאים, ישראל עמדה בפורפרונט של הדורות הבאים, שהייתה היה בכנסת, נציבות הדורות הבאים בכנסת, שזה היה כוכב בכתר. זה הלך. דבר טיפשי שלא ברא השטן, זה הלך. ואני רוצה לומר לכם שמדינות בעולם, כולל ארצות הברית של לפני מספר שנים, לא היום, כולל ארצות הברית, התלהבו מהנושא הזה. ביקרנו בבית הלבן, הבאתי את האדם שהיה נציב הדורות הבאים לבית הלבן, והם התלהבו מזה, נציבות הדורות הבאים, דבר נהדר, היות וזה נוגע בכל הנקודות שאנחנו מדברים עכשיו. מה יהיה מחר ומחרתיים עם הנכדים שלנו, עם הנינים שלנו וכך הלאה. רק רציתי להעלות את זה, זה לא נושא לשיחה עכשיו, אבל לי זה מעיק. אני יכול להתקן שאני יודע שהצעת החוק המקורית שבעצם הקים את הנציבות הוחזרה, הלוואי והממשלה תתמוך, לא מאמין. בבקשה, ואחרי זה אולי ניתן לאישה לשאול שאלה. אני יאלי, אני תא אקלים במגמה ירוקה. בתקופה האחרונה התעורר ויכוח סוער בקנה מידה של האקטיביזם הסביבתי מסביב לשאלה של אנרגיית רוח והפגיעה האפשרית שלה בבריאות ובסביבה ובאוכלוסיית הנשרים במיוחד. ואני חושב שמה שאני רוצה להעלות זה מכלל באופן כללי את הפגיעות האפשריות של האנרגיות הנקיות, שכמובן שהן עדיפות על הטכנולוגיות הישנות, אבל גם לדוגמה אנרגיה סולארית יש בעיה של פגיעה בשטחים פתוחים, אז מה אתם יכולים לספר על זה? שאלה מצוינת, מי רוצה להתייחס? טוב, רק מילה שכל דבר בחיים יש פשרות, אין דבר שזה שחור לבן, אין דבר שזה טוב ולא טוב, תמיד יש איזה משהו אפור באמצע, אז צריכים להסתכל האם זה יותר טוב מהדלק הפוסילי או לא. כמובן יש בעיות עם נדידה של ציפורים, עם הרוח, גם עם ההתפלה של מים, יש את הרכז שחוזר לאוקיינוס, אז אין פתרון מושלם, אבל צריכים לראות מה האופציות היום ולקחת את הכי טובים. בבקשה, שאלה אחרונה. רציתי רק להוסיף שאפשר לעשות את זה בצורה מושכלת ומבוססת מדע, זאת אומרת תזכיר השפעה על הסביבה, תזכיר השפעה על הבריאות, ערכת סיכונים, לבדוק לכל חלופה איך היא תשפיע על הבריאות וככה לבחור את הצורה המיטבית. זה שווה מושב אולי בכנס בשנה הבאה, השאלה של אנרגיית רוח, שאלה מצוינת. בבקשה. שלום לכולם, שומעים אותי? כן. אני אושרת בן חמו, דוקטורנטית לביולוגיה. לפני שנתיים השתתפתי בקורס של ה-IPCC, ומאז אני לקחתי על עצמי לעשות הסברה בנושא. סליחה, אני קצת מתרגשת. קודם כל, לגבי המאמר של ה-50%, הייתי מאוד נזהרת כי המחקר הזה לא עבר פי ריוויו, אז זה דבר ראשון. דבר שני, כמי שעושה הסברה בנושא, כן הבנתי את המשמעות של הטבעונות, ולכן הלכתי לכיוון טבעוני, כי אני לא יכולה לעשות הסברה על ההתחממות העולמית ולעשות רק חצי דרך. אז זה ככה לגבי הקהילה המדעית. עכשיו, כמי שעושה הסברה,
הייתי שמחה מאוד אם בעתיד יהיו תקצובים של הדברים האלה, כי אני הולכת בדרך שהיא לבד, והייתי שמחה שעוד חבר'ה יצטרפו אליי בנושא. אז זה מה שרציתי להגיד לכם, וקווה באמת שאני אהיה כוח המדענים, כי לבד אני כלום, ואיתכם אולי באמת נצליח לעשות משהו. אז תודה רבה. אוקיי. טוב, אני רוצה להודות לפאנליסטים שלנו, למאיה, לנגב יואב ולקולן, ועכשיו הרוח החיה של הכנס הנוכחי, נור ירושלמי יכניס אותנו להפסקה. תודה רבה לאלון טל, תודה רבה לפאנל המצוין של המדענים. ושנייה בבקשה, לפני שיוצאים להפסקה, תנו לנו עוד דקה בבקשה, קפה יחכה. המוטו של הוועידה, כמו שכבר הבנתם, הוא איך זה אפשרי ולמה זה כדאי. והנה דוגמה קטנה למשהו שהתחיל כדרישה מפגיעה מצד ארגוני הסביבה, המשיך בהשקעה עצומה של המדינה ומסתיים בתרומה ענקית לסביבה שלנו. בואו נצפה בסרטון קצר, בואו תנו לנו שתי דקות לפני הקפה. כבר בימיה הראשונים של מדינת ישראל הוקם בגוש דן גוף המאגד את שבע הרשויות המרכזיות במטרה לטפל בשפחים שלהן. חציבת צנרת תת-קרקעית בשנות ה-50 וה-60 הייתה לא פחות ממעשה חלוציות אמיץ, עם כובע פשוט לראשיהם, מצוידים בסולמות ובעתי חפירה, או שנורקל, אם עלה צורך. למעשה, סיפור הנחת הצנרת הבין-עירונית מקביל לסיפור הקמתן של הערים המודרניות המרכיבות את גוש דן של ימינו. בשנות ה-80 חלה מהפכה של ממש עם הקמתו של מכון טיהור שפחים, השפדן. גם מכון זה עובר אבולוציה ומהפכות ממש כמו המטרופולין אותו הוא משרת. עם השנים גדל המכון, נוספו לו מתקנים וטכנולוגיות המאפיינות את העידן המודרני. בשני העשורים האחרונים הוביל איגודן להקמה חסרת תקדים של רשת מודרנית ורחבת היקף של צנרת תת-קרקעית. זוהי אוטוסטרדת שפחים באורך של כ-130 קילומטרים, המאפשרת בינוי מואץ בגוש דן ללא חסמים לעשורים הקרובים. כעת גאה איגודן להציג את השלב האחרון בהפיכתנו למעצמת טיהור שפחים, מחזור מלא של הבוצה באמצעות מאקלים אנאירובים. בדרך לחגיגת הנחת אבן הפינה ב-2011 עברנו כמעט 4 שנים של פתיחת סתימות בצנרות הבירוקרטיה. 4 שנים נוספות של עבודה מפרכת 24/7 מסביב לשעון הביאו אותנו לעמוד בלוז ובהבטחות ולבצע את הרצת המאקלים והתחלת בניית התהליך האנאירובי. בנובמבר 2016, כשהרצת המתקן כבר הגיעה לשלבים המתקדמים ורגע לפני קו הסיום, סיימנו גם להקים פרויקט מקביל ההכרחי לתהליך כולו, והוא מתקן העמסת הבוצה ממנו היא יוצאת לשימוש חקלאי. כיום אנו עומדים גאים מאחורי הדרך שעברנו ומאחורי ההבטחות שלנו, הפסקה מלאה של הזרמת בוצת השפדן לים התיכון. הגענו להישג של מחזור 100% מהשפחים, ותרומתנו לחקלאות בישראל היא כפולה. מי השפחים הופכים למים באיכות מי שתייה בהיקף של כ-130 מיליון קוב בשנה, ומשמשים להשקיית יותר מ-70% משטחי החקלאות בנגב. והבוצה הופכת לדשן המותר לשימוש חקלאי על פי סטנדרטים בינלאומיים מחמירים. לא זו בלבד, בגז המתאן, שהוא תוצר לוואי של התהליך, אנו משתמשים כמקור אנרגיה להפקת חשמל במכון, ובכך תורמים לאיכות הסביבה. כמות החשמל המופקת בתהליך היא עצומה, ויכולה להאיר עיר בגודל של רעננה. אפשר לקרוא לזה אלכימיה, יצירת זהב משפחים. ואפשר גם להיזכר בבחור ההוא על המרפסת, שאמר, אם תרצו, אין זו אגדה. היו אלו 60 שנה מרתקות ומלאות עשייה. אנו ממשיכים בפיתוח המכון ובהתאמתו לצרכיה של מדינת ישראל בעשורים הבאים. אין ספק שהאיגוד נכנס לעידן חדש, בו הוא למעשה יסייע לחקלאות בנגב להמשיך לצמח ולהתפתח, במסגרת הנושא של הדשן החקלאי שיגיע לשדות הנגב באמצעות המאקלים האנאירובים.
אנחנו הבטחנו לכולם, כולל צלול וכל הגופים ירוקים, שאנחנו נקיים את הבטחתנו להפסיק להזרים בוצה של שבדן עד סוף שנת עבודה 2016, ואנחנו עמדנו ביעד הזה. אנחנו קיימנו את הבטחה שלנו באופן מלא, ונמשיך לקיים כל הבטחות בכל הפרויקטים שאנחנו בונים בשבדן.